מה הקבלה? הוא שילם לי, כן, הוא שילם לי, לא נתתי לו. יש פה עוד 120 קילו, זה ביחד אתם משלמים לי, לא? אמרת 150, איך 120? 150 אחי, 150. אמרת 150. 3 שואלים, 3 רכבים, מי אמר 150? לא אמרת 150. לא, לא, 180. אמרת 150, אחי. זה 180. הנה, אתה רואה גם מי שם. לא, אמרת 150. 150. איך תעשה סיבוב, אולי תגיע ל-300 גם. תגידי, מה, אני עובד אצלך ברצינות? מה זה הדיבור הזה? אני מעליב אותך, או מה? את יודעת מה? תפרקו את השוחח, אל תלמו לי שום צורך. אין בעיה, נפרק. בואו, תפרקו את השוחח בבקשה. נפרק. עכשיו, תפרקו את זה עכשיו, לא בסדר, עכשיו, כרגע. תזמין משטרה. לא, אני לא אזמין משטרה, לא, אני רוצה, את נמצאת לא. אצלי ברחוב? את אצלי ברחוב, חוב ציבורי, את צריכה לשלם כמו כולם. תגיד, באתר כתוב לינה פיראטית, לינה חופשית, מה כתוב באתר ורדית? לא רשום, לך תסתכל מה רשום בכניסה. ראיתי בכניסה, רשום 20 שקל, שנייה, רשום 20 שקל, שבת וחג 30, אז זה אומר שאני צריך לשלם חניה גם על אתמול, גם על היום, גם על אוהל? כן, חניה זה ליום התשלום, זה רשום לך בכרטיס, מה? למה? יש פה 150 אוהל, רק אתם לא מבינים מה הולך. לא, אנחנו נקפל. אז תקפל, נו עכשיו תעשה את זה, עכשיו. לא, מיד אנחנו נקפל. לא, עכשיו אני ממתין פה ותעשה את זה עכשיו. אוקיי. זה הכל. בסדר, אז אנחנו נקפל. קדימה, תעשה את זה עכשיו. יחזור ערן, יעזור לנו ואנחנו מקפלים את הכל. אחי, תחזור, לא יחזור, תעשה את זה עכשיו. עכשיו, אתה יודע מה זה עכשיו? תקום מהכיסא ותעשה את זה. אני כואב לי הגב. אתה רוצה את הכיסא שלי? לשבת עד שהוא יבוא? לא, אני אז לא שתי רוצה את דקות. הכיסא. לא, אתה לא... בהתחלה אמרת לי, אני אבוא איתך לשלם, נכון? 2 דקות. אז אין, לא, אני לא מוכן 2 דקות. אנחנו נתקפל. ראובן, אחי, 30 שקל. ראובן, בוא נלך. 30 שקל לרכב. אמרת 150? בוא נסגור, יאללה. בוא. אני לא יודע מה, אני אצטכל, אתה רואה מה רשום פה, זה הפתק שלכם, זה 180 שקל, אתם סתם... לא, אבל כולם ראובן, שמעו בוא אותך נלך. 150, אחי. עזוב, נו, יאללה, רוני. כולנו שם, בוא נלך. עזוב אותך, בוא נו. נקפל ונלך. מה זה 20 שקל, 30 ועוד 30 אוהל? בוא נלך, ראובן, לא חבל על הכסף שלך. הוא נתן לך אופציה ללכת, תקבל אותה. כן, נותן לך אופציה ללכת, איך אני בשבילך? תודה רבה, מצוין. נו, בסדר. כי אני מקבל את האופציה. בדקה אחת יותר מהזמן אני לא רוצה לתת לכם, ככה זה אני, בסדר? בסדר גמור. תקבלו את הציוד ותצאו החוצה מהחוף. אני מבין, החוף שלך, אנחנו נלך. זה הכל. אתם יושבים, אכלנו ארוחת מכניסים לי פה בוקר. את החוף, אוכלים לי בחוף, שמים פה שוחח שהוא מפריע למצילים להסתכל על המים. אבל זה אזור לא מוכרז פה. מה קשור? אבל מציל הוא צריך להסתכל על המים. אבל יש פה שלט לא מוכרז, אני לא עושה משהו שהוא לא חוקי. בסדר, נו, עזוב, אני מנסה להסביר לך מה שאתה צריך להיות 14 מטר מקו המים, על מה אתה מדבר? זה גם כתוב, אם הייתי יודע, אם היה פה שלט מאיר עיניים, הייתי עושה את זה. קבל את הציוד שלך בבקשה ותצא החוצה מהחוף, נו. בוא נעבור לחוף ליד, ראובן, אכלנו, נהנינו, בוא נעבור לחוף ליד. נכון, נהניתם בחינם, תעברו לא לחוף בחינם, ליד. שילמתי מה שחשבתי שצריך לשלם. מה שחשבת זה לא מה שצריך. בסדר. ראובן, מה הבעיה לקפל, לעבור חוף ליד, נשמה? מה שאתם רוצים.